היי חברים, היום אני אראה לכם איך להוציא את הקפלה מכל שיר בעולם. אם אתם רוצים לעשות רמיקס, משאפ, או לכל מטרה אחרת רוצים רק את הווקל של השיר, היום אתם תדעו איך. אני אראה לכם את הארבע דרכים הכי נורמליות לדעתי לעשות את זה, וגם את הפלוסים והמינוסים של כל אחד מהם. אז הדרך הראשונה והכי טובה היא פשוט לחפש ביוטיוב. פשוט תחפשו את השיר שאתם רוצים, תכתבו הקפלה. יש הרבה מאוד שירים שיש גרסת הקפלה שלהם ביוטיוב, לפעמים זאת אפילו הגרסה הרשמית של הקפלה, זאת אומרת הגרסה הכי נקייה ואיכותית שתמצאו. אם אתם לא מוצאים את הגרסה הזאת ביוטיוב, אתם יכולים גם לנסות לחפש את זה בגוגל. הפלוסים זה שזה המקום היחיד שבו באמת תוכלו למצוא את הגרסה הרשמית של הקפלה, וגם שזאת הדרך הכי קלה לעשות את זה, שכל מה שאתם צריכים זה רק להוריד את זה למחשב שלכם ויש לכם את זה, בלי לעשות איזושהי אקסטרה עבודה מצדכם. והמינוס זה שרוב הקפלות הרשמיות שתמצאו ביוטיוב הם שירים מחול, לא שירים מישראל. אז אם אתם רוצים שירים מישראל, רוב הסיכויים שלא תמצאו את זה ביוטיוב. וגם הרבה פעמים לא תמצאו גרסה רשמית ביוטיוב, תמצאו גרסה אחרת, ולפעמים האיכות שלהם לא מספיק טובה, אז עדיף כבר שתשתמשו באחת משלושת הדרכים הבאות. אז הדרך השנייה היא הדרך הכי מסובכת, אבל בצורה הזאת תוכלו להוציא הקפלה באיכות נורמלית. הדרך הזאת יותר מתאימה לאנשים שמתעסקים בהפקה. אני אישית עושה את זה בעזרת תוכנה שנקראת אבלטון, זו תוכנת הפקה מוזיקלית. סרטון הזה אני אראה לכם בקצרה איך אני עושה את זה בעזרת התוכנה הזאת, ומי שלא מתעסק בהפקה, לדעתי עדיף לו להשתמש בדרך השלישית או הרביעית. בשביל לעשות את זה בעזרת אבלטון, אתם צריכים למצוא גרסת קריוקי רשמית של השיר. טוב, אז ככה בעצם התוכנה נראית. פה יש לי שני קבצים בתוך התוכנה, הקובץ הראשון זה הגרסת קריוקי הרשמית. הקובץ השני זה השיר עצמו. מה שאני עושה בדרך כלל זה שם אותם אחד על השני במדויק, ואז לוקח את הכלי הזה שנקרא יוטיליטי, שם אותו על הקובץ של השיר, לא של הקריוקי אלא של השיר עצמו, ולוחץ על שני הכפתורים האלה בתוך היוטיליטי. אתם לא חייבים להבין מה קורה במאחורי הקלעים פה, אבל בגדול מה שקורה זה שזה גורם למוזיקה להיעלם, ואז אתם נשארים רק עם הקפלה. ושוב פעם, זה אתם יכולים לעשות רק אם מצאתם גרסת קריוקי רשמית. אם כבר הגעתם לשלב הזה, אז אתם יכולים לשפר את הסאונד בעזרת EQ, לחתוך את התדרים הנמוכים, לשים על זה קצת אפקטים שישמע קצת יותר נורמלי, וזהו בגדול. אז הפלוסים זה שבאמת האיכות היא טובה. המינוסים זה שלא כולם יודעים להשתמש בתוכנות כמו אבלטון, וגם שלא לכל שיר תמצאו גרסת קריוקי רשמית. אז הדרך השלישית להוציא הקפלה מכל שיר, היא להוריד תוכנה למחשב בשם RX. זאת תוכנה של בינה מלאכותית, שבעזרת התוכנה הזאת אפשר להפריד את הקפלה ואת הגרסת קריוקי. ואני אראה לכם בדיוק איך עושים את זה. אז ככה התוכנה נראית. לפה אתם גוררים את השיר שאתם רוצים להוציא ממנו את הקפלה, לוחצים על כפתור שנקרא Music Rebalance, ואז יש לכם אופציה לבחור אם אתם רוצים לבודד את הווקלס או שאתם רוצים לבודד את המנגינה עצמה, ליצור בעצם גרסת קריוקי או לבודד את הווקלס. לוחצים רנדר, אחרי זה אתם לוחצים על פייל, אקספורט, ושומרים את הקובץ איפה שאתם רוצים. וזהו, יש לכם ככה גרסת הקפלה, לכל שיר שתרצו. הפלוסים זה שאתם יכולים להשתמש בזה לכל שיר שקיים בעולם, וגם הדרך הזאת יחסית איכותית, זה ממש תלוי בשיר שאתם משתמשים בו. והמינוס היחיד פה לדעתי זה שאתם צריכים להוריד תוכנה. והדרך הרביעית והאחרונה והכי קלה מכל הארבע דרכים, היא אתרים שמיועדים במיוחד בשביל זה שאתם יכולים למצוא באינטרנט, שמשתמשים בבינה מלאכותית בשביל להפריד את הווקל מהמנגינה. באמת בזמן האחרון יש מיליון אתרים כאלה, אתם יכולים פשוט לכתוב ספליט הקפלה או משהו בסגנון. פה אני אראה לכם כמה דוגמאות לכמה אתרים. פה נגיד יש את האתר הזה, vocally.se, אתם פשוט גוררים איזה שיר שאתם רוצים, לוחצים על להפריד את המוזיקה ואת הכל, מחכים כמה דקות, ככה נשמעת גרסת קריוקי שזה עשה לי. ו
וזה הפריד לי גם את הווקל. כמו שאתם שומעים, התוצאה לא יצאה הכי מדהימה, אבל זה עדיין די טוב, ואתם יכולים לעשות את זה לכל שיר שאתם רוצים. אז הפלוסים זה שבאמת זאת הדרך הכי קלה, הכי מהירה ונגישה לכולם. והמינוס הוא שבדרך כלל תשיגו את התוצאה הכי פחות טובה מהארבע דרכים יחסית. דבר אחרון שגיליתי עליו לא מזמן, זה אפליקציה שקוראים לה מויזס, שהיא צוברת תאוצה, בזמן האחרון אני רואה הרבה אנשים משתמשים בה, וזה בעצם גם משתמש בבינה מלאכותית, ומפריד לכם את הווקל מהמנגינה. מה שכן, זאת אפליקציה שהיא לפלאפון. אם אתם רוצים לערוך שיר או משאפ או רמיקס, אתם לא תוכלו לעשות את זה דרך הפלאפון כל כך. אז אם אתם רוצים סתם לעשות את זה לכיף, לקחת כל וידאו, כל שיר, אתם יכולים להשתמש באפליקציה הזאת. אז זהו, מקווה שעזרתי לכם. מוזמנים לכתוב לי פה בתגובות איזה עוד סרטונים הייתם רוצים לראות, אם יש לכם איזה שהם שאלות לגבי הסרטון, ואל תשכחו להירשם לערוץ, ונתראה בסרטון הבא.